אז מה חברים, אנחנו צריכים בו בפלייטיים צ'פטר 3. מסתבר שאני קצת התקדמתי במשחק וזה לא הקליט לי שום דבר. אז שוב אנחנו כאן. אז בעצם תביא את זה, שים בו. עכשיו לאיפה אני אמור לקחת את זה? מה זה טרן עין? לא! נק! טוב, שוב. כאן, קטן. יאללה, תודה רבה. פרשנו אותו, קודם ראיתי אותו כאן וראיתי מי זה בחור. רגע, מה? אני לא. אבל יש לו בטריה בגב. תקשיב אחי, בחור. איך אני לוקח לך את הבטריה? טוב, הוא בוחר לא להיות כיפי. היי, שלום. הוא אמור ליפול, נכון? ביי. לא לכאן. סגבר. לכאן. שלום. אז אנחנו פגשנו כמה... כאילו לא קרה שום דבר מעניין, אבל אנחנו עשינו כמה דברים לא מעניינים, כן? פשוט... ופגשנו את קיסי, קוראים לו. ראינו אותו יושב, הוא לא עשה שום דבר. פשוט הוא ישב. זה לא עניין, כי קיסי הוא פשוט לא מעניין אותי, הוא פשוט ישב. ומי שלא יודע, קיסי ראינו אותו בחלק השני, הוא פשוט יצור ורוד. אני אמור גם לעשות עוד אחד. איך אני אספיק? טוב, בואו נעשה את זה מההתחלה. איפה ראינו את זה? זה... שנייה, איפה היה הדבר הירוק הזה? איפה זה היה? שכחתי איפה זה היה, אבל... הלפ. מאוד מרגיע. איפה היה? הנה זה פה. הופה. טנטנטין. הופה. נפתח לכאן. אבל הייתי כאן. תביא לי בטריה. הוא נתן לי בטריה. הוא הביא לי בטריה. עכשיו בואו נלך לכאן. רגע, הוא הביא לי בטריה. איפה זה היה המקום של הבטריות? זה היה... הנה כאן. שים. עכשיו, היה... היה שתי מקומות לשים. לא, זה לא היה כאן. היה שתי מקומות לשים את זה. ומה זה המוזיקה הזאת? איכס. הנה כאן, איכס. איזה מוזיקה. אוקיי. זה... ברחו לי המילים. אין לי מילים. טוב, אין, זה הקל. אחד, זריז, רוץ. אחד. קדימה, זריז, רוץ. לא פה. רוץ. עוד אחד. רוץ. לא כאן. רוץ. לא. אין, צריך... אולי... זה ככה. עכשיו... כאן. עכשיו... לא. שהצלחתי. אימא'לה. אוי, זה הביל אותי. אני לא מבין שהצלחתי את זה.
מי שלא יודע, אנחנו הכרנו מלא כאלה שפשוט עושים ככה ואז זה שובר לנו משהו, אז פה זה ישבור לנו. כן, היה מלא מכוניות, פשוט זה שובר לנו דברים. אנחנו צריכים עוד בטריה. בוא נשיג עכשיו עוד בטריה. מעצבנים אותי. השגנו גם מסכת גז. שיש עשן אדום של קטנאפ, אז בעצם... לראות אותו שם. בעצם שיש עשן אדום של קטנאפ, אז אפשר לשים את זה ואז אנחנו נחנקים, לא קורה לנו כלום. זה סבבה, מגניב, זה טוב. היינו כאן, היינו פה כבר, אבל אנחנו צריכים את... הנה! יס! זה מה שהיינו צריכים, רק... סחביס? בלי. לא, מה אתה עושה? הנה, לפה. לא ימלא, לא קראתי. יופי, עכשיו אפשר להחזיר. עכשיו, איפה זה היה המקום של הבטריות? לא כאן. בעצם כן כאן. זה היה כאן. זה היה... טאדינג! קוקוריקו! כן, בעצם זה עושה רעש של קוקוריקו. היה לנו כבר אחד כזה. ופה אני אמור ללכת? לא. זה לא נפתח לי. אז מה? קוקוריקו. עשינו קוקוריקו. מה נפתח לנו? נפתח משהו? זה? מה נפתח? שם? אולי כאן? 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 אבל היינו כאן. לא נראה לי. לא יודע, אני חוזר אחורה. לא. אולי פה? הנה, היינו פה רגע. אולי שם? אולי כאן? היינו פה? לא. אז לאיפה אני אמור? זה נפתח לי? אז כן לפה. אני חשבתי שכבר הצטבחתי. זה קיטניפ. היה שם את קיטניפ, ראיתי את קיטניפ. היה שם את קיטניפ. ראיתי שם את קיטניפ. לא הבנתם, זה היה קטנאפ. אבל מה, לאן? הייתי פה כבר. הנה, כאן. היינו פה. אפשר לקחת את כאן ולשים שם. זה נפתח. אבל זה פתוח. אז לאיפה אנחנו הולכים? חברים, אז לאיפה? חבר'ס. וואי, אין לי כוח, איזה עצבים. טוב, ממנו לקחנו את הבטריה. שלום. הנה, אולי כאן. לא, היינו פה. חבר'ה, אני לא מבין לאן אנחנו אמורים ללכת. איך אנחנו בורחים מכאן? בורחים. טוב, בואו נחזור לכאן. אני חושב שמשהו... אולי לא היינו כאן, אני לא יודע. אולי לא היינו כאן. אולי... כן היינו כאן. זה היה שלא ראיתם שהיינו כאן. אתם לא ראיתם שהיינו כאן. כי זה היה כבר שהיינו כאן. אתם לא ראיתם. אנחנו עשינו כאן. ואז עשינו כאן. ואז נפתח לנו. רגע, אנחנו עשינו כאן.
אנחנו עשינו... מה זה? די, יודניק. אנחנו עשינו כאן. עשינו כאן. ואז נפתח לנו כאן. ואז אנחנו... הנה, אנחנו היינו פה לפני שנייה. עשינו כאן. ואז עשינו כאן. ואז נפתח לנו כאן. ואז פה היחידה, נכון? ופה חזרנו אחורה מסתבר. אז איפה אנחנו אמורים ללכת? לפה היינו, נכון? פה היינו. הנה, פה עברנו. פה נפלנו. כן, פה נפלנו. זה סיבוכים. הם משגעים אותי. הנה, ופה היינו. עכשיו, איפה עשינו את החילה של הקוקוריקו שנפתח לנו? הנה, פה חזרנו אחורה. והיה לנו חידה כזאת בפרק הקודם. מה זה? לא. היה לנו חידה כזאת בפרק הקודם. מה זה? מה? אוקיי. בואו נתחיל בזה. לא, די, נודניק. שים לי לכאן. לא. קיו. לא. עכשיו, עושים ככה. פאק. חכו רגע חברים. כמובן, אני רק הלכתי לסגור את הדלת. עכשיו שוב. הנה, זה ככה. לא, מה זה? לא, די! שנייה, מה הולך כאן? וואו, איזה מקום. מה זה הסיבוכים האלה? שנייה, אבל... היה לנו כזה כבר בפרק הקודם, זה... שים כאן, אז... ככה? אולי... ככה? שנייה, תעשה אולי... לא. שנייה, עכשיו... אבל... פרס אי... מה? הבנתי. עכשיו... שיגעו אותי. אז עוד אחד כזה, לחצים אי, לשם לא. לא, רגע. שנייה, קודם מכוונים את זה לכפתור. אבל איפה נמצא הכפתור? קודם, רגע, אפשר לפתוח את זה. לא, כמובן, זה היה צפוי. איפה אבל יש כפתור שאפשר ללחוץ עליו? מה זה? חברים, אז איפה יש כפתור? רגע. אולי זה אותו אני חושב ש... אבל... שנייה, בואו
כן! עכשיו, זה... לא, יכול להיות שאני גאון. יכול להיות. עכשיו, לא, רגע, עכשיו. זה נכוון לכאן, כן, בדיוק. עכשיו, זה נכוון לכאן, בדיוק. עכשיו, מורידים את זה. וככה. לא. שנייה. אני לא גאון. רגע. מה זה? שנייה. רגע, עוד פעם. אולי אני פשוט אמור לעשות ככה. אני חושבת שאני גאון ואני לא. אני לא. בוא, רגע. שנייה, יכול להיות שרגע יש לי משהו קטן. תראה את זה. מספר 2. רגע. בוא נראה לנו אם זה לא. שנייה. זה בטוח אני מכוון את זה לכאן. זה בוודאי. עכשיו, מה לא טוב? אני עשיתי כאן. זה ככה, זה מגיע לשם. כן, אבל אולי אנחנו אומרים... לא. שנייה. עכשיו, רגע, יש מצב. בואו נעשה רגע. כן, יפה, עכשיו זה ככה. לא, עזבו, אני סתם מסתכל. זה לא מה שאמור לקרות. אבל, איך... הנה, ניסיתי, הורדתי את זה. מה לא טוב? לא עכשיו. אני אמור... שנייה, אני לא מבין את זה. וואו, מה לא טוב? זה ודאי. זה אולי... כן, אבל... הנה, ואז זה נוגע בזה. רגע, אולי יש כפתור אחר? אולי אני סתם טמבל ולא ראיתי כפתור אחר? נראה לי שיש כפתור אחר, כי זה לא נתן. אין מצב, זה חייב להיות נכון, אני... אולי הפוך? לא, אבל זה לא... הנה, ואז... שם יפתח. רגע, הבנתי. או שלא. אני מוריד את זה.
רגע. יש לה. לא, רגע. לא, זה לא נכון. אז זה אמור להיות אותו. זה משהו... זה אולי... זה מעצבני. מה אני אעשה? רגע, אולי... עכשיו? זה עוצר את זה. אני חושב שהבנתי. אני חושב ששניהם צריכים להיות מופעלים. רגע. אם אני מפעיל אותו... עכשיו... בדיוק! אז אני אפעיל אותו. כן, עכשיו זה חסם. רגע. אני לא מאמין. איך זה? אני לא מאמין. זה היה נכון. זה היה נכון. יש פה מעלית. לא. בואו, אני לא מאמין שזה היה נכון. אתה קולטים. לא, בואי. אתם קולטים? לא, עוד פעם במקום הזה. די, מתי אני מסיים פה? וואו, כן, מה זה? סיימתי. כן. אמא! זאת קיסי שראינו. זאת קיסי, חשבתי שזה בהתחלה זה הגיווגי ועכשיו אני קולט שזאת קיסי. אמא'לה, וואו, זאת מי שראינו, שזה לא הקליט לי טוב. וואו, פופי, את משוגעת. אני חטפתי את כיף טוב, חבר'ה. החפירות שלה והדיבורים שלה היו בפרק הבא, למה אין לי כוח. שנייה, לא. אנחנו נתראה בפרק הבא, יאללה ביי.